אמרת שהדבר, התשובה הכי טובה לסרטון הזה היא למחוק את עזה. בדודה שלי שם, אשתו של בן דוד שלי שם, תינוקות נמצאים שם, יהודים וערבים אגב, הם שם. מה זה אמור לעשות לחוסן הנפשי שלנו? לשמוע אתכם מדברים ככה, בסיסמאות כאלה, כאילו אנחנו לא כאן, וזה מה שיש לכם להגיד, למחוק, להשמיד, לשטח. את מי אתם משטחים? בני אדם שאתם הפקרתם אתם משטחים. בני אדם שנמצאים תחת משטר הצחני אתם משטחים. אם עוד נשאר בכם בדל של אנושיות, בבקשה, בבקשה, תדאגו לחוסן שלנו, תדאגו לחוסן של קרובי המשפחה שלנו שנמצאים שם, אנחנו לא יודעים אם הם חיים או מתים. כרמל, בדודה שלי, אשת מקצועות הבריאות, היא מרפאה בעיסוק. ירדן רומן, אשתו של בן דוד שלי, פיזיותרפיסטית. גם היא אשת מקצועות הבריאות. כל מה שהן רצו בחיים שלהם זה לטפל באנשים. אנחנו מאמינים שגם שם, אם בקפסולה, כמו שאמרנו קודם, הן מטפלות בילדים ובמבוגרים שנמצאים שם. לכם יש תפקיד, אנחנו הזמנו את עצמנו לכאן. לא היינו צריכים להזמין את עצמנו. אתם הייתם צריכים לדבר איתנו. וגם משרד הבריאות, לא צריך לחכות שיפנו אליו. הוא צריך לדעת, לדאוג לכל האנשים. ובראש ובראשונה, להפסיק לדבר בסיסמאות של למחוק, לשטח ולהשפיד, ולדאוג לחיים. כי יש חיים בעזה. קרובי המשפחה שלנו ועוד הרבה אחרים. תודה. תודה רבה. תודה.